אני נמצא פה, רוצים להראות מה הציון של הקושש, ובעיקר, פה יש לנו גם מאחורי הזה, בשביל להרחיב, שם יהיה לא בקולטיזם, להראות סיפורים בעולם, זה מאוד חשוב, להסביר להודים שזה לא פקיסטן נגד הודו, האסלאם נגד הודו, אלא יש לנו בעיה של חושך מאוד, נכון? צריך להראות את זה גם. כן, בעברית זה אני שופט להרצה בקש בארץ. אני תעמוד כאן זה 20 שניות לדעתי, לא יותר מזה. אני נמצא פה בבית חב"ד, 2008 היה מול טרור, וזה אחד הדברים המשותפים, זה לא בישראל. שמעתי את קובי בראיון אחרי השביעי באוקטובר, שמחבר בין הדברים. תמיד אנחנו... אם החוק שלך לא צריך ברשותך לראות לבחור את ה... זה RPG שנורא, זה RPG שנורא.